ילדים רבים בישראל סובלים מליקוי למידה כלשהו, מבעיה התנהגותית, רגשית או התפתחותית. רק מעטים מהם יממשו את הפוטנציאל הטמון בהם. אבחון וטיפול מוקדם יכולים להציל אותם ולהעניק להם הזדמנות ותקווה לחיים חדשים, במקום חיים רצופי כישלונות וסבל, דימוי עצמי נמוך, דחייה על ידי החברה הסובבת אותם, ובחלק מהמקרים אף כניסה לעולם הפשע. בלב שכונת הדר בחיפה ממוקם מרכז הלכה, המכון לפיתוח כושר הלמידה. המכון הוקם לפני 20 שנה על ידי דוקטור ירמיהו לובש, רופא ילדים במקצועו שזיהה את הצרכים וביקש לספק לילדים האלה עוגן הצלה, תקווה להפוך את חייהם לקלים יותר ואת החברה שלנו לטובה יותר. ראיתי שכל נושא של ליקוי למידה במגזר הדתי חרדי חסר, אין טיפול. בשפע של אהבה, חום אנושי ונתינה אינסופית, מעניק מכון הלכה סיכוי חדש למאות משפחות, ילדים ובוגרים. באמצעות טיפולים מקצועיים בבעיות תפקוד שונות, לקויות למידה וקושי בהשתלבות חברתית, זוכים המטופלים באפשרות להתרומם, להשתלב, לתרום לעצמם ולסובבים אותם. ויותר מהכל, להרגיש שהם שווים בין שווים. הוא הודיע לנו בגיל 5 שתמר היא דיסלקטית, לא תקרא. יש לה בעיה במוטוריקה גסה, מוטוריקה עדינה, בעיה בזיכרון חזותי. מיום הקמתו דוגל המכון בגישה הוליסטית, כזו שמקנה לילד שמגיע אליו טיפול שכולל מגוון גדול של מקצועות הוראה וקשת רחבה של מקצועות פארה-רפואיים, כמו גם טיפול בתחום הרגש והנפש. צוותי האבחון של מכון הלכה בודקים את הילדים, מזהים את בעייתם, ובהתאם לתוצאות בונים לכל אחד מהם תוכנית עבודה אישית וייחודית. על פי הגישה ההוליסטית, הילד הוא עולם מלא שקשור בקשר משמעותי למעגלים הסובבים אותו. אנחנו פוגשים את ההורים, מעבר לזה אנחנו פוגשים את המורים. אם יש לילד קשר לסבא ולסבתא, אנחנו נפגוש גם את הסבא והסבתא. כל הדמויות שמאוד מאוד משמעותיות בחיים של הילד, זה יכול להיות גם איזשהו בעל חיים שהוא מגדל בבית, כולם ייכנסו לטיפול בצורה כזו או אחרת. אחד יבחר קלף שמייצג את צוריאל כרגע. לטיפולים מגיעים תמיד אחד ההורים או שני ההורים. פה יושבים ורואים את הדברים האלה. את הגישה, ההורה לילד, הגישה של הילד אל ההורה, שזה דברים שזה א' ב' וזה היסוד, שמזה כל הבעיות מתחילות. גישה זו שעם השנים הוכחה כיעילה, הזרימה אל המכון אוכלוסיות מגוונות של מטופלים. גם מגזרים שבעבר נטו להסתגר ולהצניע את צרותיהם בתוך הבית פנימה, החלו בהדרגה להיפתח ולבקש את סל השירותים שמכון הלכה הביא לפתחם. גישתה ההוליסטית, הליברלית והפלורליסטית של הנהלת המכון מעודדת את המטפלים לחפש, לחדש, להוסיף, לשכלל ולהפנים שיטות טיפול נוספות שהמטרה נשארת אחת. לקדם ולשפר את יכולות המטופלים. מצוין. עכשיו אתה עשי אותו דבר. ישב מולי ילד, ממש ביקש בעיניים לקרוא. וקיבלתי הערה ורעיון של קחי אותו לשמות התווים. בדו יש או, ברי יש אה, במי יש אי, וצאי לדרך. ל
לא רחוק מהמבנה המרכזי של המכון, וכחלק בלתי נפרד מהתפיסה הטיפולית, פועלים מזה כמה שנים גן ילדים ומעון יום לילדי הגיל הרך. רבים מהילדים כאן סובלים מאיחור התפתחותי. מטרת הגננות והסייעות שעובדות במקום היא לצמצם את פערי ההתפתחות עד כמה שניתן, במטרה שבעתיד יוכלו הילדים האלה להשתלב במסגרות חינוכיות רגילות. מסגרת אחת כזאת פועלת במתחם עצמו. מעון יום שבו פעוטות שסובלים מאיחור התפתחותי משחקים ולומדים ביחד עם ילדים שהתפתחותם תקינה. אני חושבת שלבן שלי בוודאי זה מאוד מאוד חשוב לגדול עם ילדים שהם ילדים רגילים. להם זה חשוב מבחינת היכולת שלהם לפתוח סובלנות כלפי אחר. זה דבר נפלא לילדים. בשנתיים שהוא היה פה, הוא קיבל את כל הטיפולים שהוא נזקק אליהם. ברגע שבאמת תחת קורת גג אחת יש את כל הטיפולים לילד, זה מאפשר באמת גם למשפחה להתנהל כמשפחה רגילה יותר ונורמלית יותר. מאפשר להשקיע את זמן וכוחות ואנרגיות בילדים האחרים שגם ככה משלמים מחיר. במרוצת השנים ותוך התבוננות במציאות המשתנה של החברה הישראלית, השכיל צוות הלכה לזהות מצוקות בקרב אוכלוסיות נוספות ולספק להן מענה טיפולי הולם. כך למשל, עם הגעתם ארצה של עולים רבים ממדינות חבר העמים, הקים מכון הלכה בחיפה מועדונית לנערות עולות. כאן הן מקבלות סיוע בהכנת שיעורי בית, עוסקות ביצירה ובאומנות, וזוכות באוזן קשבת ובעיקר באווירה תומכת ואוהבת. במשך השנים הוקמה במכון גם מסגרת שעונה על הצורך לסייע לנפגעי פיגועי טרור ומלחמות. חשיבותה של מסגרת טיפולית זו קיבלה תוקף ממשי לאחר מלחמת לבנון השנייה. גם נשים ואימהות טריות שסובלות מתופעות של דיכאון לאחר הלידה מקבלות במכון טיפולים פסיכולוגיים וייעוץ מקצועי. אחד מאמצעי הטיפול הוא הסנוזינג רום. מדובר בחלל דמוי מערה שעל קירותיו מוקרנים במחזוריות קבועה צבעים וצורות. האווירה המיוחדת והאינטימית שנוצרת כאן, מגיעים המטופלים לרגיעה ולא פעם מצליחים להשתחרר מטראומות ומועקות נפשיות. נראה כי הסנוזינג רום שפועל במכון ההלכה הינו ייחודי גם משום שהוא חשף את השיטה הטיפולית לקהלים שלא זכו לה עד כה. 20 שנה אחרי שהוקם ואחרי מאות סיפורי הצלחה, ניתן לומר שהמודל הטיפולי של מכון ההלכה מוכיח את עצמו. לא בכדי הוא זכה בשנת 2001 בפרס אות החסד שהוענק לו על ידי קרן ויליאם טראמפ. במשך שנתיים שנמצא פה, רואה ילדים כמה טוב זה עושה להם וכמה זה עוזר להם, והמקום הזה זה ממש כמו משפחה. הוא עשה קפיצת דרך מרחיקת לכת שכל מי שראה אותו לא האמין שזה אותו ילד. היום תמר קוראת, היא עשתה בגרות מלאה תמר, ברוך השם גדלה, התחתנה, ילדה, תינוקת מקסימה שקוראים לה תרצה, והיא מטפלת בה, הלוואי על כולם שיטפלו בו ככה. המכון שמדי יום רואה את פירות המלוא, שואף להמשיך קדימה, לגדול ולהתרחב. ילדים רבים נמצאים ברשימת ההמתנה ומחכים להזדמנות שלהם לקבל סיכוי אמיתי לעתיד טוב יותר. אלא שמגבלת תקציב ומקום פיזי מקשים על מתן מענה חיובי לכולם. תסתכלו בעיני הילדים האלה, בפניהם, ותראו אותנו, את פני החברה שלנו, את המציאות, את הקשיים שבה, ומנגד את הסיכוי להתגבר על כל קושי ולצאת מנצחים. הילדים האלה הם הילדים של כולנו. עזרו לנו לעזור להם. תנו לנו לתת להם לחייך, אלינו, אליכם, אל עצמם. תנו להם תקווה.